פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויצא שנת תשע"ו. עוסקת הפרשה ביציאתו של יעקב אבינו מארץ ישראל בדרכו לחרן. הפרשה הזאת נקראת גם פרשת הגלויות, על שם יציאתו של יעקב אבינו לגלות. אומרת התורה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה ויפגע במקום וילן שם כיווה השמש, ויקח מאבני המקום ויסר מראשותיו וישכב במקום ההוא, ויחלום והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. רבותינו במדרש רבה, בתנחומה, בפרקי דרבי אליעזר, דורשים חז"ל את החלום של יעקב אבינו. מה פירוש הדבר? והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. יש הדורשים את הפסוקים האלה על ענייני מעמד הר סיני, יש הדורשים את הפסוקים האלה על ענייני הגלויות, המלאכים שעולים אלה המלאכים שממונים על הגלויות של עם ישראל. אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, ראה יעקב שרו של בבל עולה 70 אבקים בסולם ויורד. הוא ראה את השר של בבל עולה 70 שליבות בסולם ויורד. שר מלכות מדי עולה 52 אבקים בסולם ויורד. הוא ראה את השר של מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד. שר של מלכות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד, ורואה שר מלכות אדום עולה ואינו יורד. הוא רואה את השר של מלכות אדום עולה ואיננו יורד. שאל מיד יעקב אבינו את הקדוש ברוך הוא, מה פירושו של דבר? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אין לך מה לפחד, אני אוריד אותו משם, שנאמר אם תגביה כנשר וכולי, משם אוריתך נאום השם. המלכות של בבל אין לה זמן קצוב, בשונה ממלכות יוון שהזמן שלה הוא 180 שנה, בשונה ממלכות מדי שהזמן שלה הוא 52 שנה, בשונה ממלכות בבל שהזמן הקצוב למלכות שלה למלוך על ישראל 70 שנה. המלכות הזאת היא מלכות שאין לה זמן קצוב, היא תהיה עד שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם בקרוב ממש, ככה זה נראה בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא הולך להוריד אותם, כמו שנאמר אם קרביה כנשר משם אורידך נאום השם, פסוקים בספר עובדיה. אם ככה הראה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו את הגלויות שעובדים עם ישראל לעבור, מעין מה שראה אברהם אבינו בברית בין הבתרים, חלי עגלה משולשת, עיל משולש, כל העניין הזה של ברית בין הבתרים כידוע לכולם רומז לענייני הגלויות. אבל ברבותינו, כפי שאמרנו, יש הרבה דרשות על חלום הסולם. אחד מהדרשות כוללות גם שהראה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו את בית המקדש בתפארתו, בית המקדש הראשון והשני בתפארתם, ובית המקדש הראשון והשני בחורבנם, ולאחר מכן הראה לו את בית המקדש השלישי בתפארתו. חז"ל לומדים את זה מהפסוק, וירא ויאמר מה נורא המקום הזה, הראה לו את המקום בבניינו, בית המקדש הראשון והשני בבניינם. לאחר מכן הראה לו הקדוש ברוך הוא את בית המקדש בחורבנו, שנאמר ואין זה,
זה נאמר על זה היה דווה ליבנו, הוא הראה לו את בית המקדש הראשון והשני חרבים, ולאחר מכן הראה לו את בית המקדש השלישי בנוי ומשוכלל לעתיד לבוא, שנאמר כי אם בית אלוקים, מזה הראה לו את בית המקדש השלישי בתפארתו. בהמשך מביאים חז"ל ביאור נוסף לחלום הסולם, שהראה לו הקדוש ברוך הוא כהנים בעבודתם, איך נראה עבודת הקודש של הכהנים בשעה שבית המקדש יהיה בבניינו. והנה סולם, זה הכבש, לא היה בבית המקדש מדרגות, כמשום שנאמר בתורה ולא תעלו במעלות על מזבחי, אבל כדי להגיע לגובה של המזבח צריכים כבש. והנה סולם, זה הכבש, מוצב ארצה, זה המזבח, שנאמר מזבח אדמה תעשה לי, וראשו מגיע השמיימה, אלו קורבנות שרחם עולה לשמיים, מה שנאמר ראשו מגיע השמיימה זה הריח של הקורבנות שמגיע לקדוש ברוך הוא. והנה מלאכי אלוקים, אלו כהנים גדולים עולים ויורדים בכבש. ממתי קוראים להם בשם מלאכים? מביאים רבותינו פסוק, כי שפתי כהן יבקשו דעת ותורה יבקשו מפיהו, כי מלאך השם צבקות הוא. אז מלאך נקרא, כהן נקרא בשם מלאך. והנה מלאכי אלוקים, אלו כהנים גדולים שעולים ויורדים בכבש. והנה השם ניצב עליו, זה על המזבח. פירוש הדבר שהראה לו הקדוש ברוך הוא בתי מקדש בבניינם, בתי מקדש בחורבנם, הראה לו את הגלויות, גלות בבל עם נבוכדנצר שהחריב את בית המקדש, לאחר מכן הראה לו את טיטוס שהחריב בית שני, ולאחר מכן הראה לו את הבית השלישי שכולנו מצפים שיבנה בקרוב בימינו, הראה לו את זה בנוי ומשוכלל. היינו רוצים ברשותכם לעמוד על קטע אחד מספר שנקרא שיבולי הלקט. שיבולי הלקט הוא אחד מספרי הפוסקים החשובים, הבית יוסף מרבה לצטט אותו. בסעיף י"ח, בסימן י"ח, בדיני 18, כותב השיבולי הלקט דבר מסוים שקשור לפרשת השבוע, ודבר שקשור לעבודת השם היומיומית שלנו, וייתכן שאנחנו אפילו לא יודעים מה העומק שבדברים. ועכשיו שנקרא את שיבולי הלקט נזבין ברכה שאנחנו מברכים אותה שלוש פעמים ביום לפחות, אז בוא נקרא, בשבת זה יותר, אבל לפחות בוא נקרא את דברי השיבולי הלקט. שיבולי הלקט בסעיף י"ח, הבית יוסף מצטט אותו, מביא, מבאר את ברכות 18. הוא מבאר את ברכת מגן אברהם. כשניצול אברהם מאור כסדים, פתחו מלאכי השרת ואמרו ברוך אתה השם מגן אברהם. פירוש הדבר, אברהם ניצל מכבשן האש, ועל זה מגן הקדוש ברוך הוא, הגן על אברהם אבינו. כשנעקד יצחק על גבי המזבח, ידוע לכולם שפרחה נשמתו של יצחק אבינו, מה שכתוב בזוהר, הייתה לו נשמה מעלמא דנוקבה והוא לא היה בר הולדה, ואחרי זה בעקידה התחלפה נשמתו. מיד הביא עליו הקדוש ברוך הוא טל והחיה אותו. לפיכך אמר דוד, כטל חרמון שיורד על הררי ציון, כטל שהחיה בו את יצחק אבינו. מיד פתחו מלאכי השרת ואמרו ברוך אתה השם מחיה המתים. אז ברכת מגן אברהם כנגד אברהם אבינו, ברכת מחיה המתים כנגד יצחק אבינו. מה נשאר לנו עוד? ברכת אתה קדוש, זה כנגד יעקב אבינו. אומר השיבולי הלקט, וכשבא יעקב אבינו הוא פגע בשערי שמיים והקדיש שמו של הקדוש ברוך הוא, מיד פתחו מלאכי השרת ואמרו ברוך אתה השם הקל הקדוש. זאת אומרת, יסודה של הברכה השלישית, הברכה השלישית בתפילת העמידה, ברוך אתה השם הקל הקדוש, מקורה בדברי השיבולי הלקט בשעה שיעקב אבינו הגיע להר המוריה, ולן שם
ואמר מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים, מיד פתחו מלאכי השרת ואמרו ברוך אתה השם הקל הקדוש. זאת אומרת הברכה שאנחנו מברכים אותה שלוש פעמים ביום יסודה בפרשה הזו. היינו רוצים לעמוד על משמעות העניין, מה פשר הברכה הזאת, בשלמה אברהם אבינו ניצל מכבשן האש, מגן אברהם, מובן. בשלמה יצחק אבינו תחיית המתים, מובן. מה קשור הקל הקדוש בזה שיעקב אבינו אמר מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים? מה משמעות הקשר בין זה שער השמיים למה נורא המקום הזה לברכת הקל הקדוש? אז המעניין הוא שבפרקי דרבי אליעזר בפרק ל"ה, שם הופיע שהברכה של הקל הקדוש נתקנה בשעה שיעקב אבינו הגיע לחרן. היות והוא הגיע לחרן נאמר והקל הקדוש נקדש בצדקה, וענו העליונים ואמרו ברוך אתה השם הקל הקדוש. וכאן ראיתי במפרשים שאומרים שלכן בברכת הקל הקדוש אנחנו אומרים אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעלו חסלה. מילה הקדושים, הקדושים זה עם ישראל. איפה נוסד עם ישראל? בחרן, שם נולדו 11 מתוך 12 השבטים. לכן נאמר ברוך אתה השם הקל הקדוש. היינו רוצים לעמוד על עוד קטע אחד במדרש חז"ל. יעקב אבינו כבר עוזב את הר המוריה בדרכו לחרן. הוא מגיע לחרן, אומרת התורה, ויער, והנה באר בשדה, ונשם שלושה עדרי צאן רופצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, והאבן גדולה על פי הבאר. פשוט שנראה, פסוק מאוד פשוט, הסבר פשוט לפסוק. הוא רואה שלושה עדרי צאן נאספים ליד הבאר, יש אבן גדולה על פי הבאר, הדברים נראים מאוד פשוטים להסבר. בחז"ל, במדרש רבה, ישנם שש דרשות על הפסוק הזה. שש דרשות דורשים רבותינו על הפסוק הזה. אנחנו רוצים להשתמש ברשותכם בדרשה אחת שקשורה גם היא לענייני בית המקדש. אומר המדרש, והנה באר בשדה זו ציון. באר הכוונה לבית המקדש. למה באר הכוונה לבית המקדש? כולנו מי שלמד שבוע שעבר את חפירת הבארות של יצחק אבינו יודע שיצחק אבינו לא עבד בחברת מקורות, והוא חפר שלוש בארות. לבאר אחת רבו איתו וקראו לה באר הזו בשם עסק. הבאר השנייה רבו איתו וקראו לה סתנה. הבאר השלישית לא רבו איתו, ואז הוא קרא לבאר הזאת רחובות, כי הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. אומר הרמב"ן בפרשת שבוע שעבר, שלושת הבארות כנגד שלושה בתי מקדשות. הבית המקדש הראשון חרב עסק, הבית השני חרב על שנאת חינם סתנה, הבית השלישי שבעזרת השם לא יהיה עליו מריבות וכולם יקבלו אותו הוא הבאר שנקרא בשם רחובות, כי הרחיב השם לנו ופרינו בארץ, ועל הבאר הזו לא רבו עליה, כי זו הבאר השלישית כנגד הבית השלישי שהיא בעזרת השם יישאר קיים לנצח. אומר לנו המדרש, והנה בהר בשדה זו ציון. שלושה עדרי צאן אלו שלושת הרגלים. מה שייך שלושת הרגלים לשלושה עדרי צאן? כי רבותינו אומרים שעם ישראל בעלייתו ברגל היה נראה כמו עדרים של צאן. זה גם הופיע בפסוק בספר יחזקאל בפרק ל"ו. אומר הנביא, הרבה אותם כצאן אדם, כצאן קודשים, כצאן ירושלים במועדיה. עם ישראל היה עולה לרגל, מאות ואלפים, מיליונים היו מגיעים לירושלים ברגלים. אז עולים לירושלים כמו צאן, עם ישראל נקרא צאן, ואתם צאני צאן מרעיתי, אומר הנביא בדבר השם. ממילא אומרת לנו התורה, והנה שלושה עדרי צאן רובצים עליה. שלושה עדרי צאן אל שלושת הרגלים שעם ישראל עולה לרגל. כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, אומר המדרש, שמשם היו שואבים רוח הקודש.
ממקום בית המקדש היה אפשר לקבל רוח הקודש, ובעיקר בחג הסוכות. למה בעיקר בחג הסוכות? כי בחג הסוכות נאמר, ושמחת בחגיך, ובחג הסוכות הייתה שמחה יתרה, ואין הנבואה שורה אלא מתוך שמחה, ולכן השמחה הגדולה שהייתה שם בחג הסוכות, והאבן גדולה על פי הבהר, זו שמחת בית השואבה. עם אלה הדברים באים חז"ל ומלמדים אותנו. יעקב מרים לו בית המקדש, בתי המקדש בבניינם ובחורבנם, ובית המקדש השלישי בנוי. מראים לו את הגלויות שיחריבו את בית המקדש, מראים לו את מלכות בבל, מראים לו את נבוכדנצר ואת טיטוס שיחריבו את בית המקדש, מראים לו מראות שקשורות לבניין בית המקדש ומראות הקשורות לחורבן בית המקדש. כאן הוא ראה את בית המקדש בבניינו, הוא ראה שלושה עדרי צאן, הוא ראה באר, ראה את שלושת הרגלים וראה את שמחת בית השואבה, שמשם שואבים רוח הקודש. בוא נראה מקום נוסף שהפעם מראים לו את בית המקדש בחורבנו. אומרת התורה, כאשר יעקב אבינו רואה את רחל, שרחל באה עם הצאן, בתחילה הוא שואל את הרועים, הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו ידענו, והנה רחל ביתו באה עם הצאן. אומרת התורה, ויהי כאשר ראה יעקב את רחל, בת לבן אחי אמו, ואת צאן לבן אחי אמו, ויגש יעקב, ויגל את האבן מעל פי הבאר, וישק את צאן לבן אחי אמו. וישק יעקב לרחל, וישא את קולו ויבק. יעקב אבינו בגיל 77 מגיע לחרן, רואה את כלתו ומתחיל לבכות. שואל רש"י למה הוא בכה, מביא רש"י שתי תירוצים, נתחיל בתירוץ השני. אומר רש"י, לפי שבא בידיים ריקניות, הוא בא בלי כסף, בלי מתנות. אמר אליעזר עבד אבי אבא, היו בידיו נזמים וצמידים ומגדנות, ואני אין בידי כלום. אליעזר בא עם 10 גמלים, הביא נזמים, הביא דברים לכלה, אני אין לי מה לתת לה. לפי שרדף אליפז בן עשיו במצוות אביו אחריו להורגו והשיגו, ולפי שגדל אליפז בחיקו של יצחק, משך ידו, אמר לו, מה אעשה לציוויו של אבא? אמר לו יעקב, תול מה שבידי והאני חשוב כמת. דיברנו בשבוע שעבר שהאבות הקדושים, כל אחד מהם עבר תהליך של מוות בחייו, יעקב אבינו עבר תהליך של אני שחשוב כמת. האמת היא שדברי חז"ל כאלה שרש"י מביא אותם צריכים ביור. לא מצאנו שאדם שלא מביא מתנה הוא בוכה. בדרך כלל בוכים אלה שלא קיבלו את המתנות. לא מצאנו שמי שלא נותן מתנה הוא בוכה. זה הסדר. אני זוכר בדידי אבי עובדה, שהיה לי דוד שהבטיח לי שהוא יבוא מאמריקה, לא הבטיח לי, הוא שאל את אבא שלי עליו השלום, מה להביא לנו מתנה? ואז הייתי ילד בן 7 או משהו כזה, 8 אולי, ואמרתי שאני רוצה פארקר. פארקר היה פעם מועדון לקוחות חשובים, היה להם בבית ספר פארקר. נו, אז ביקשתי פארקר, זה היה מסעת חייו של כל ילד לפני 50 שנה. ביקשתי פארקר. נו, הגיע הדוד ורקדתי מסביבו, כמו שרוקדים בשמחת בית השואבה. אבל לא הצלחתי לשאוב ממנו כלום. לא הביא פארקר ולא הביא שום דבר. ופחד, התביישתי לשאול אותו. מה, שואל אותו, הבאת פארקר? לא נעים. נו, לפני שהוא עזב, הוא נתן לי דולר. ואמר שאם אני אבוא לאמריקה, אני אוכל לקנות עם זה פארקר. לא אמר, טוב. אז כמובן שהוא לא בכה, אני בכיתי. הוא לא בכה. עד אבא שלי זכרונו לברכה הבטיח לי שעל התנהגות טובה פלוס אפיקומן הוא יקנה לי פארקר. נו, בקיצור, אין לי מושג מה זה קשור לפה עכשיו. איך קראו לאמא של תרח, אתה יודע? לא חשוב. למה זה חשוב איך קוראים לאמא של רבקה? אתה רוצה ללמוד עליה משניות? מה זה חשוב לך? טוב, בכל אופן, אז נשאלת השאלה, מה רש"י רוצה כאן? רש"י אומר שלמה הוא בכה? הוא בכה כיוון שהוא לא הביא מתנות. הוא לא הביא מתנות, אז לכן הוא בכה. נשאלת השאלה,
מה הסיבה לבכי הזה? טוב, בוא נראה את הפירוש הראשון של רש"י, הוא זה שנוגע אלינו היום. לפי שצפה ברוח הקודש שאיננה נכנסת עמו לקבורה. ראה יעקב אבינו, הראו לו מהשמיים, אתה רואה? זאת אשתך, אבל היא לא תיקבר לידך. נו, גם זה כל אחד שואל את עצמו, מה זה משנה אם היא תהיה קבורה לידו או לא? למה זה נפקמינה? לבן אדם, נו, אז אם בן אדם נמצא בגיל 98 ומתחילים עכשיו לדון איתו איפה לקנות חלקה, אז זה כן לידו, לא לידו, יכול להיות מסע ומתן. אתה מדבר כאן על זוג צעיר, הולך להתחתן, עוד לא מתחתנים, אין עוד אולם, אין עוד תזמורת, אין שום דבר, אין שמלת קלה, אין פרפר לחתן, שום דבר. אז מה מדאיג אותך עכשיו, בית קברות? מה קרה בית קברות עכשיו? לא יהיה קבור לי, אז לא יהיה קבור, מה, נפקמינה? קודם כל בוא נראה איך נעבור את החיים האלה בקבורה, אחרי זה נראה איך אנחנו מתים. נו, זה מה שמדאיג אותו עכשיו, יקבר לידו, לא יקבר לידו. דברים עמוקים מאוד שכתובים כאן בדברי רבותינו, הגם שהאוזניים לתורה לוקח את זה כפשוטו. אומר כן, חתונה זה תחילת קבורה, לא מה שאתם מבינים. אני ידעתי שכל אחד מסתכל על עצמו, לא לזה הכוונה. הכוונה לגמרא שמביא הספר אוזניים לתורה, גמרא במסכת ברכות, דף למד עמוד ב', למד א' עמוד א', אומרת הגמרא, שרב אמנונה הגיע לחתונה של מר בריידר אבינה, וכיבדו אותו לשיר. נו, הוא ניגש למיקרופון, איזה שיר הוא שר? ויילן דה מיטנן, ויילן דה מיטנן. אוי לנו שאנחנו מתים, אוי לנו שאנחנו מתים. נו, לך תשמח אם זה חתן וקלה. אז כנראה שבעבר משיר כזה אנשים היו מבסוטים. טוב לנו, אוי לנו שאנחנו מתים, מה זה השיר הזה? אומר הספר אוזניים לתורה, השיר הזה בא לבטא שהחתונה, אחד המטרות בחתונה זה להקמת בית ולהעמדת תולדות. המטרה בהעמדת תולדות זה כדי להשאיר אחריך שם ושארית. אתה מסתלק מן העולם, יהיה לך דורות ישרים ומבורכים שימשיכו את המורשת שלך, שימשיכו את מה שהנחלת להם בחייך. אז אם ככה, עניין החתונה קשור באופן טבעי לעניין המוות. לכן בחתונה הוא שר ויילן דה מיטנן, ויילן דה מיטנן, כדי לומר לנו שיש כאן קשר ישיר בין עניין החתונה לעניין המוות. אומר הספר אוזניים לתורה, כשיעקב אבינו ראה את הקלט, כפשוטו, ויילן דה מיטנן, ויילן דה מיטנן, דבר ראשון, הראו לו קבורה. ככה כותב הספר אוזניים לתורה. אבל אנחנו רוצים לעסוק קצת יותר בעומק של הדבר. על פי דברי רש"י בפרשת ויחי, רש"י בפרשת ויחי, כאשר יעקב אבינו מבקש מהבן שלו שיביא אותו לקבורה בארץ ישראל במערת המכפלה, אומר יעקב אבינו ליוסף הצדיק, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל, בעוד כברת דרך לבוא אפרתה, ואגברה שם בדרך אפרת היא בית לחם. אומר שם רש"י, אמר יעקב אבינו ליוסף, אני מבקש אותך להביא אותי לקבורה במערת המכפלה. אתה בטח שואל את עצמך, איך יכול להיות דבר כזה? את אמא שלי עליה השלום, רחל אמנו, שמת באמצע הדרך, לא בית קברות, לא מקום מסודר, לא בכניסה, לא בארץ ישראל, בעוד כברת דרך לבוא אפרתה, קברתי אותה בבית לחם. אתה שואל את עצמך, איך יכול להיות שאבא שלי מבקש להביא את אותו לקבורה במערת המכפלה, בעוד שאת אמא שלי הוא שם באמצע הדרך? אומר לו יעקב, תדע לך, אותו יום שאמא שלך נפטרה, את הגריד היה, לא היה גשם, האדמה הייתה יבשה, יכלתי להביא אותה לקבורה במערת המכפלה בקלי קלות. למה לא הבאתי אותה לקבורה במערת המכפלה? לא בגלל שתנאי הדרך לא אפשרו את זה, אלא בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר לי ברגע שנפטרה בלידתו של בנימין, הוא אמר לי, כאן אתה קובר אותה, אתה לא מזיז אותה מטר. ושאלתי למה? אמר לי הקדוש ברוך הוא, כי כאן המקום הזה שרחל אמנו נפטרה, זה המקום שהמסלול העתידי שעם ישראל יצא בעוד למעלה מאלף שנים, לאחר חורבן בית ראשון, נבוכדנצר יחריב את הבית ונבוזרדן יגלה אותם לבבל. המסלול, ההליכה שבו ילכו מארץ ישראל לבבל יעבור דרך קברה של רחל אמנו.
ואז יעמדו על קברה של רחל ויבקשו ממנה רחמים, ורחל תעלה לפני כיסא הכבוד ותבכה, ואני אומר לה, מני קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי אשכר לפעולתך ויש תקווה לאחריתך, ושבו בנים לגבולם. אז לכן תקבור אותה פה, כיוון שזה המסלול העתידי, שעם ישראל עתיד לרדת לחורבן, לבבל לאחר חורבן בית ראשון. הראו לו ליעקב אבינו, 70 שנות גלות של בבל, זה מה שהוא ראה בחלום הסולם, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, זה גלות בבל, שהחריבה את בית המקדש. איפה הוא רואה את זה מוחשי חי? כשהוא רואה את רחל אמנו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רואה? זאת אשתך. במראה הזה שראית שם, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, 70 מלאכים של בבל עולים בשליבות, 70 המלאכים האלה, הנה התוצאה שלהם. הראיתי לך בתי מקדש בבניינם ובחורבנם. הראיתי לך מקדש שבנה שלמה, הראיתי לך אותו בחורבנו של נבוכדנצר. הראיתי לך בית שני, הראיתי לך בחורבנו של טיטוס. התוצאה הראשונה של חורבנו של נבוכדנצר, שרחל לא תיקבר לידך. אם ככה יוצא, שבית המקדש, איפה שאתה מסתכל, בפרשה הזאת, תמון בתוך הפרשה הזאת מכל הסיבובים, עניינים הקשורים לבית המקדש בבניינם ובחורבנם ובבניינו העתידי של בית המקדש. על פי זה מסביר הרד"ק בספר תהילים במזמור קל"ב, שיר המעלות, זכור השם לדוד את ימי ענותו, אשר נשבע להשם נדר לאביר יעקב, אם אבוא באוהל ביתי, אם אעלה על ערש יצועי, אם אתן שנת לעיניי ולעפעפי תנומה, עד אמצא מקום להשם, משכנות לאביר יעקב. נודר דוד המלך שהוא לא ילך לישון, והוא לא ייתן שינה לעיניו עד מתי שהוא ימצא מקום שעליו יוקם בית המקדש. שואל הרד"ק במקום, למה נקרא בית המקדש משכנות לאביר יעקב יותר מאשר משכנות לאביר יצחק ומשכנות לאביר אברהם? למה בית המקדש נקרא משכנות לאביר יעקב? אומר הרד"ק, ונתייחד יעקב בעניין בית המקדש לפי שראה יעקב בחלום מקום בית המקדש. בחלום הסולם הוא ראה את המקום הזה, והוא הסולם, ועליו אמר, מנורה המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. ושם שם מצבה ועשה שם מזבח ובית תפילה. בפרקי דרבי אליעזר, ואולי על פי זה נוכל להבין טוב יותר את דברי הרד"ק, יעקב אבינו יצק את אבן הפינה לבניין בית המקדש. לאחר שהוא לקם ולקח את האבן ושם אותה מצבה, אומר הפרקי דרבי אליעזר, הוא לקח את האבן ושם אותה מצבה בתוך המקום, וירד לו שמן מן השמיים ויצק עליה, שנאמר ויצוק שמן על ראשה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטע רגל ימינו וטבע האבן עד עמקי תהומות ועשה אותה סניף לארץ. לפיכך נקראת אבן השתייה, שמשם הוא טבור הארץ, ומשם נמתחה כל הארץ, ועליה היכל השם עומד. וזה האבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוקים. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא השתמש באבן הזו שלקח יעקב אבינו, שתהיה לו אבן היסוד לבניין בית הבחירה. אם ככה יוצא שיעקב אבינו עשה כאן, באותו יום שהוא ישן בהר המוריה, הוא יצק אבן פינה לתחילת בניין בית המקדש. לכן בית המקדש נקרא על שמו משכנות לאביר יעקב, מה שלא עשה לא אברהם ולא יצחק אבינו. מה קרה? תשאל את הערבים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. טוב, אנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס קצת יותר לעומק, וכדי להבין את יסודם של דברים הייתי ברשותכם רוצה לקרוא שלושה קטעים מתוך הספר שנקרא צרור המור. בספר צרור המור לרבי אברהם סבא
כותב הצרור המור שלושה קטעים שקשורים כאן לעניין הזה של הר המוריה. ויפגע במקום להורות לנו מעלת יעקב על האבות. הפסוק הזה מלמד אותנו על מעלת יעקב אבינו על אברהם ועל יצחק. כי אפילו אברהם שהיה ראש היחס לא השיג מעלת זה המקום הקדוש. אפילו אברהם אבינו ראש האבות לא השיג את העומק שמונח במקום בית המקדש, ולכן נאמר בו ויער את המקום מרחוק, כמו שנאמר מרחוק השם נראה לי. וביצחק נאמר ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, אבל יעקב נאמר בו ויפגע במקום, כי מיד בצאתו מבאר שבע פגע במקום הקדוש הזה והשיג מעלתו. ממשיך הספר צרור המור, ולכן רצה לנהוג בו כבוד ולנון שם, כי ראה שם האור האלוקי אשר עתיד לשכון בבית מקדשו, וזהו כיבה השמש. ולפי שהכיר יעקב מעלת המקום הזה ולקח מאבני המקום לחבבם ולנשקם, כי אומרו בתהילים קב, כי רצו עבדיך את אבניה ואת אפרה יכוננו. והטעם, אומר הצרור המור, שיעקב פגע במקום זה ולא שער האבות, לפי שידוע שאין המטמון נראה אלא לבעליו. יעקב אבינו הוא הבעלים של המקום הזה, אמרנו משכנות לאביר יעקב, ולכן בכל התורה לא תמצא פסוק שאומר בית אברהם או בית יצחק, רק בית יעקב, כי אומרו ואל בית אלוקי יעקב, ולא אמר בית אברהם או בית יצחק אלא בית יעקב, לפי שיעקב הוא בעל הבית. יעקב הוא הבעל הבית על בית המקדש, פגע במקום הזה, ולכן אצל אברהם הוא קרא לבית המקדש בשם הר, יצחק אבינו קרא לבית המקדש בשם שדה, ואילו אברהם אבינו ואילו יעקב אבינו קרא לו בית. ומה רצה לרמוז לדבר זה? להורות לנו כי שלושה בתי מקדש יהיו לישראל כנגד שלושת האבות, השניים עתידים להיחרב והשלישי לא ייחרב אלא יהיה קיים לעולם. והדברים מובנים היטב על פי הגמרא במסכת תענית. אומרת הגמרא, יעקב אבינו לא מת. אם יעקב אבינו לא מת ובית המקדש הוא כנגד יעקב אבינו, אז בית המקדש השלישי הוא נצחי ולא ילך לעולם. ולכן הוא אומר, כנגד הבית הראשון שקראו אברהם הר, בית המקדש יחרב. כנגד יצחק שקראו שדה, נאמר ציון שדה תחרש. וכנגד הבית השלישי שאינה חרבה לעולם, אמר יעקב, יהיה בית אלוקים, הבית הזה הוא נצחי, שפירושו יהיה מכוח ההכרח בית אלוקים לעולם. ועל זה אמר הנביא חגי, גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון. הבית האחרון הוא יותר מהראשון. וכתיב, אני אליה נאום השם חומת אש סביב, ולכבוד יהיה בתוכה כאומרו בית אלוקים. עד כאן קטע נוסף מדברי הצרור המור. הגענו לקטע האחרון שנוגע אלינו. ולכן תמצא בפסוק אחד שלוש פעמים את המילה מקום. תמצא בפסוק אחד שלוש פעמים נאמר מקום. ויפגע במקום, ויקח מאבני המקום, וישכב במקום ההוא. פסוק אחד עם שלוש פעמים המילה מקום. כנגד הבית הראשון, ויפגע במקום, וילן שם כי בא השמש. זה בא לומר, אוי לנו כי פנה היום, הבית הזה יחרב. וכנגד הבית השני, ויקח מאבני המקום, שרצה לומר שהוא עת להשליך אבנים בחורבנו ואת כנוס אבנים בבניינו. ובניין הבית השני היו בונים אותו בפחד ואימה. בבית השני הבונים היו צריכים שמירה, כמו שנאמר פסוק בספר נחמיה, חציים מחזיקים ברומחים וחציים מחזיקים במלאכה. פירוש הדבר היה שמירה צמודה בשעה שבנו את בית המקדש השני. כתוב בספר נחמיה, הם פחדו מהשומרונים ולא היו ישנים שנתקווה, אלא כמו מי שיש לו אבנים תחת מרשותיו. וכנגד הבית השלישי נאמר וישכב במקום ההוא, לרמוז כי שם ינוחו יגיעי כוח וינוחו על משכבותם,
וישכבו איש תחת גפנו ותחת תאנתו ואין מחרית. עד כאן דברי הצרור המור להסביר למה נאמר שלוש פעמים מקום בפסוק אחד. לאחר הדברים האלה היינו רוצים ברשותכם להתקדם לעוד נקודה אחת לפני שנתחיל לבאר את הדברים. בספר רבינו בחיי בפרשת צו, רבינו בחיי מרבותינו הראשונים כמלאכים, עומד רבינו בחיי על מספר הקורבנות שישנם בבית המקדש ומונה אותם אחת לאחת, ומוצא שמספר הקורבנות שישנם בבית המקדש הם במספר 9, והם חלקי הקורבנות כולן הן 9, בין קורבנות שיש להם מקום מיוחד ששחיטתן בצפון ובין אותם ששחיטתן בכל מקום בעזרה. ואילו הם עולה, מנחה, חטאת, אשם, תודה, שלמים, בכור, מעשר, פסח. זה 9 קורבנות שישנם. וכבר ידעת כי חשבון 9 תכלית האחדים ותכלית כל המושג, והן השגה למעלה מ9. הכן באו הקורבנות בחשבון 9 להורות שאין כוונת העבודה בקורבנות כי אם לשם המיוחד. כדי להסביר בפשוטם של דברים בלי עומק, הספרה 9 מבטאת את המילה אמת. למי שיודע, כבר נתנו על זה פעם שיעור שלם, איך ספרה 9 מסתדרת עם האמת, כיוון שאמת בגימטריה קטנה זה 9. ולכן התחיל הקדוש ברוך הוא את התורה בבראשית ברא באות ב', כי אם אתה לוקח 3 אותיות מהאות ב' עד הסוף, כל 3 אותיות יש לך את האות 9. אם אתה מחבר ב' ג' ד', זה 9. דלת אי וו, 9. התשע בכללותו, כשאתה מחבר אותו אחד בתוך השני, הוא תמיד 9. 9 כפול 2, 18. 18 1 ועוד 8, 9. 9 כפול 3, 27. 7 ועוד 2, 9. כפול 4, 36. 3 ועוד 6, 9. כפול 5, 45. 63. 6 ועוד 3, 9. 72, 9. וככה זה עולה כל הזמן עד שזה מגיע ל-90, שוב פעם 9. אומר לנו כאן הרבינו בחיי, המספר 9 זה המספר שתכלית האחדים, בעשיריות זה כבר תכלית הזוגות. כותב, אני מדלג פה קטע, נמצאת הלמד שהמקום הזה המיוחד לקורבנות, אחרי שהוא מסביר שמקום הקורבנות מכוון הוא ביותר, שם הקריב אדם הראשון את קורבנו, שם הקריבו קין והבל, שם הקריב נוח, שם היה עקידה, נמצאת תלמד שהמקום הזה מיוחד לקורבנות לכל הצדיקים ולכל החסידים שבדורות. ולפי שהמקום הזה מיוחד לכל חלקי הקורבנות שהם 9, תמצא בשלושת האבות אברהם, יצחק ויעקב 9 פעמים את המילה מקום. האבות הקדושים בתורה הקדושה מכנים את בית המקדש בשם מקום 9 פעמים. 4 אצל אברהם ויצחק בעקדה, ו5 אצל יעקב אבינו בפרשת השבוע. פירוש הדבר, אומר לנו רבינו בחיי, תשים לב שפרשת השבוע מדברת על בית המקדש, כאשר התורה מתייחסת לבית המקדש ב5 פעמים אזכור המילה מקום, שזה שם בית המקדש. איפה תמצא את זה? הוא מקריא, אני אקריא את הדברים. 4 פעמים אצל אברהם בעקדה, אברהם ויצחק. ויקם וילך אל המקום, 1. וירא את המקום מרחוק, 2. ויבואו אל המקום, 3. ויקרא אברהם שם המקום, 4. 4 פעמים המילה מקום אצל אברהם ויצחק. ותמצא ביעקב עוד 5 פעמים. ותראו כמה זה יפה. הוא אומר יש 5 פעמים ומונה 6 פעמים. שימו לב. ותמצא ביעקב ויפגע במקום, 1, ויקח מאבני המקום, 2, וישכב במקום, 3. אומר צרור המור, בפסוק 1, 3 פעמים מקום כנגד 3 בתי מקדש. אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי, 4. מה נורא המקום הזה, 5. ויקרא השם המקום ההוא בית אל, 6. אז כמה פעמים כתוב מקום? 10. אומר רבינו בחיי, מניתי לך 6
אבל אחד צריך להוציא. איזה צריך להוציא? הראשון. ויפגע במקום ההוא, זה לא הכוונה לבית המקדש, אלא מלמד שהגיע יעקב אבינו להר המוריה, הוא פגש את הקדוש ברוך הוא. ושמו של הקדוש ברוך הוא, איך קוראים לו? מקום. לכן ויפגע, הוא פגש בקדוש ברוך הוא. לכן צריך לקחת 5 מיעקב אבינו, 4 מאברהם ויצחק, ביחד 9. וכשחרב בית המקדש, אומר הנביא ירמיהו בסגילת איכה בפרק ב', תבעו בארץ שעריה. כתוב בחז"ל שאת האותת של תבעו צריך לעשות אותה בתת זעירה. מי שפעם ראה מגילת איכה, כמו שיש לנו א' זעירה, יש לנו תת זעירה, קטנה. ולמה עושים אותה קטנה? אומר רבינו בחיי, רמז לתביעת המקום הרמוז בתורה 9 פעמים. נחרב בית המקדש, כמה פעמים הוזכר המקום אצל האבות הקדושים? 9 פעמים. וכמה קורבנות מקריבים? כמה סוגי קורבנות? 9. אז אומר, היות ותבו בארץ שעריה, נחרב בית המקדש, זה מתומן באות זעירה על חורבן בית המקדש, שמוזכר אצל האבות 9 פעמים, ומוקרבים בו 9 סוגי קורבנות. עד כאן דברי רבינו בחיי בפרשת צו, בפרק ז', פסוק, איזה פסוק זה? פסוק למד. אלה הדברים של הספר רבינו בחיי. רבותיי, אם אלה הדברים, אפשר להתחיל לבאר את מה שאנחנו רוצים לחתור להגיע לה בשיעור הנוכחי. התורה הקדושה קוראת לבית המקדש בכמה וכמה מקומות, בשם מקום. בעיקר תמצאו את זה בספר דברים, בפרשת ראה, אומרת התורה, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך בו, כי ירחק ממך המקום אשר יבחר השם אלוקיך, ואכלת לפני השם אלוקיך במקום אשר יבחר השם. יוצא שהתורה הקדושה גם היא קוראת למקום המקדש בשם מקום. למה בית המקדש נקרא בשם מקום? מה זה המקום ששמו בית המקדש? אומר לנו רש"י, וכך כותב רבנו עובדיה ספורנו על הפסוק, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים. כותב רש"י, ושם מקום התפילה שעולים התפילות השמיים דרך מקום זה. אותו דבר כותב רבנו עובדיה ספורנו, וזה שער השמיים, זה הסולם שראיתי מורה, שמן המקום שהיה בו הסולם ישמע הכל יתברך הניצב עליו את תפילת המתפללים ותעל תפילתם למעון קודשו השמיים. אז כמו שראש השנה קוראים לו היום, למה הוא נקרא היום? כי מהיום הזה כל השנה יוצא החוצה. כל מה שקורה במהלך השנה, הכל נגזר בראש השנה. אז זה היום, היום המרכזי בשנה הוא ראש השנה. המקום, מקום מספר אחד, שכל התפילות פונות דרך שם, הוא בית המקדש. לכן קוראים לו המקום. אומר יעקב אבינו, מה נורא המקום הזה? מה יש בהמקום הזה? כי זה שער השמיים, התפילות עולות דרך שם. אלה הדברים שאומר רש"י ורבינו עובדיה ספורנו. עם אלה הדברים, הייתי ברשותכם רוצה ללכת לעוד נקודה אחת. עד עכשיו ראינו שבית המקדש נקרא בשם מקום, אבל אומר לנו רבינו בחיי, גם לקדוש ברוך הוא קוראים מקום. איפה זה מופיע? ויפגע במקום ההוא, זה השם שלו. ויפגע במקום, הוא פגש את הקדוש ברוך הוא. מאיפה לוקח את זה רבינו בחיי? פרקי דרבי אליעזר פרק ל"ה, כיוון שהגיע יעקב להר המוריה, פגע בו הקדוש ברוך הוא, שנאמר ויפגע במקום. מקום זה שמו של הקדוש ברוך הוא. אותו דבר תמצאו גם כן במדרש שכל טוב, ויפגע במקום שפגע בשכינה. בספר תורה שלמה בפרשת שבוע הבא על הפסוק ויבן שם מזבח ויקרא למקום אל בית אל, אומר התורה שלמה ויקרא למקום מכאן שהקדוש ברוך הוא קרוי מקום. השם של הקדוש ברוך הוא נקרא בשם מקום.
בא הספר אבן עזרא בפרשת השבוע ואומר רבנו אבן עזרא, לא תמצא בתנ"ך שם של הקדוש ברוך הוא שנקרא מקום. אנחנו אומרים כאן ויפגע במקום הוא שמו של הקדוש ברוך הוא. אומר כאן המדרש פרקי דרבי אליעזר, במקום זה הקדוש ברוך הוא. אומר לנו רבנו אבחיי, ויפגע במקום, הכוונה לקדוש ברוך הוא. אומר אבן עזרא, מקום זה שמו של הקדוש ברוך הוא, אבל לא תמצא את זה בתנ"ך. בתנ"ך אין שם כזה. וגם מי שאומר לך שמה שכתוב במגילת אסתר זה כן השם שלו, אני אומר לך שזה לא השם שלו. איפה זה מופיע שם? אומר מרדכי לאסתר, כי מחרשת חרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. מי זה המקום אחר הזה? מי זה המקום אחר? הקדוש ברוך הוא. אומר אבן עזרא, לא, זה לא יכול להיות שזה שמו של הקדוש ברוך הוא במגילת אסתר. למה? כי מקום אחר לא יכול להיות שזה הקדוש ברוך הוא. זה המקום, זה לא מקום אחר. לכן הוא אומר, זה לא השם של הקדוש ברוך הוא, זה שמו מופיע בדברי רבותינו, אבל בתנ"ך לא תמצא. הוא חולק על דברי מדרש וחולק על דברי רבינו בחיי. רבותיי, מה זה השם הזה מקום? מה זה? מקום? שמו של הקדוש ברוך הוא מקום, ויפגע במקום, הוא פגע בקדוש ברוך הוא. מקום? יש לנו הוויה, אנחנו יודעים מה זה, היה עובד ויהיה. יש לנו כל, יש לנו א' ד' נון יוד, יש אלוקים, יש הסברים, שקאי, יש הסברים. מה זה מקום? איזה שם זה? תכף אנחנו נראה. אבל זו השאלה הראשונה ששואלים רבותינו. בספר תורה שלמה, הוא מביא בשם מדרש הביאור, ואחרי זה ראיתי בהגדה של פסח, בהוצאת מטיפתא, שמביאים את זה בשם הרשבץ, האבודרהם, ספר התשבי והגדת בעלי התוספות. ולמה נקרא שמו של הקדוש ברוך הוא מקום? לפי שמקום זה הכפלה של שם הוויה בכפולה של בינו לבין עצמו. אתה לוקח את האות יוד של שם ההוויה ומכפיל אותו ביוד. כמה קיבלת? 100. הכפלת את ההי בהי, כמה קיבלת? 25. הכפלת את הוו בוו? 36. הכפלת את ההי בהי, כמה קיבלת? 25. 100 יוד ביוד, 25 ה' וה' פעמיים זה 150, תוסיף לזה ו' כפול ו', 36, כמה קיבלת? 186. מקום בגימטריה? 186. אומר הספר תורה שלמה, ויפגע במקום זה הקדוש ברוך הוא. איזה שם של מקום זה? איזה שם של הקדוש ברוך הוא נקרא בשם מקום? מקום זה הכפלה של הוויה בתוך עצמו. יוד ביוד, ה' בה', ו' בו', ה' בה', ההכפלה הזאת נותנת לך 186, 186 זה השם של הקדוש ברוך הוא בשם מקום. אלה הדברים שאומר התורה שלמה, וכפי שמביא המדרש הגדה של פסח בהוצאת מטיפתא, הוא מביא שם רשימה של רבותינו שמסבירים את אותו דבר על הקו הזה. אנחנו משתמשים בשם הזה רבות. אמנם בתפילה אנחנו מזכירים את זה בימות החול רק בשני וחמישי. הספרדים, בני עדות ספרד, מזכירים את זה בהוצאת ספר תורה. ברוך המקום שנתן תורה. בני עדות אשכנז לא מזכירים את זה בברוך המקום, אבל הם מזכירים את זה במי שברך, שעושים בשני וחמישי. אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, המקום ירחם עליהם. שם משתמשים בתפילה בשם המקום. איפה מדברים על זה המפרשים בהרחבה גדולה? בהגדה של פסח. ברוך המקום, ברוך הוא. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. שם מופיע השם של הקדוש ברוך הוא בשם ברוך. בספר שיבולי הלקט הוא אומר שזה תחילת הברכה על הגדה של פסח.
הגדה של פסח צריכה ברכה, מצוות והגדת לבנך. איפה אתה מברך עליה? אומר שיבולי הלקט, כמו ברוך שאמר תחילת הברכה, מלך מעולל בתשבחות סוף הברכה. אותו דבר, ברוך המקום תחילת הברכה, איפה סוף הברכה? ברוך אתה השם גאל ישראל. זה סיום הברכה, זה הסדר של הברכה. אם ככה, ברוך המקום הוא שם ברכה של הקדוש ברוך הוא. אמנם בתפילה אנחנו רואים את זה מעט מאוד, אבל בשס אין לך כמעט מסכת ששמו של הקדוש ברוך הוא לא יוזכר שם בשם מקום. לא עברתי על כל השס, אבל מה שאנחנו זוכרים, תחילת מסכת ברכות ודאי כולם זוכרים, שם הגמרא דנה לגבי תבי עבדו של רבן גמליאל שנפטר, ובאו התלמידים לנחם אותו. הוא אמר להם שלא מנחמים על עבדים, אלא מה אומרים על מישהו שהעבד שלו מת? מה אומרים לו? מה? על עבדו שמת, מה מברכים אותו? מה? איפה? המקום מנחם אותך, זה לא אומרים על עבדים, זה אומרים על בני אדם. אומרים המקום ימלא חסרונך, כדרך שאומרים על אדם שמת לו שורו וחמורו, כך אומרת הגמרא. אז יש ברכה, המקום ימלא חסרונך. מה קורה לאדם שלא עלינו ולא על אף אחד מישראל, חולה ובאים לבקר אותו בשבת? דנה הגמרא, מסכת שבת דף י' ב', דנה הגמרא, איך מברכים אותו? המקום ירחם עליך ועל חולי ישראל. רבי יוסי אומר, המקום יברך עליך בתור חולי ישראל. בוא ניקח עוד גמרא, מסכת בבא בתרא. דנה הגמרא, למה כתוב מצד אחד שהקרובים היו פניהם איש אל אחיו, ומצד שני כתוב שהקרובים היו פניהם אל הבית? אז תחליט, אל הבית או פניהם איש אל אחיו? אומרת הגמרא, לא קשיא, כאן בעושים רצונו של מקום, כאן בשאין עושים רצונו של מקום. אז אם ככה, אותו דבר תמצאו, אותו נוסח תמצאו גם ברכות דף למד ה'. אם ככה יוצא שהשם מקום הוא שם שנמצא בשס הרבה פעמים, השם של הקדוש ברוך הוא שנמצא מקום. בני עדות אשכנז בשעה שמנחמים הם גם משתמשים בשם הזה, המקום ינחם אתכם בתור שור אבלי ציון וירושלים. עד כאן הנחמה שאומרים בני עדות אשכנז. יוצא שמשתמשים בשם הזה שנקרא מקום. מה זה המילה מקום? מה זה? שאלת המדרש בפרשת השבוע, ורש"י מביא את הדברים בפרשת כי תישא. כשמשה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, הוא רוצה לראות את הכבוד שלו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, הנה מקום איתי וניצבת על הצור. אומר שם רש"י, הנה מקום איתי, מה זה מקום? עין מדרש רבה פרשת ויצא. ויפגע במקום, אומר המדרש פרשת השבוע, פרשה סמכת עוטט. רב הונה בשם רבי עמי אמר, מפני מה מכנים שמו של הקדוש ברוך הוא וקוראים אותו מקום? למה קוראים לקדוש ברוך הוא בשם מקום? שהוא מקומו של עולם ואין עולמו מקומו. כמו שנאמר, הנה מקום איתי, הווי הקדוש ברוך הוא מקומו של עולם ואין עולמו מקומו. אמר ויצחק, כתיב, מעונה אלוקי קדם. אין אנו יודעים אם הקדוש ברוך הוא מעונו של עולמו ואם עולמו מעונו. מזה שכתוב השם מעונתה איתה לנו, הווי הקדוש ברוך הוא מעונו של עולמו ואין עולמו מעונו. אמר רבי אבא בר יודן, משל לגיבור שהוא רוכב על סוס וכליו משופעים אילך ואילך, הסוס תפלה לרוכב ואין הרוכב תפלה לסוס, שנאמר כי תרכב על סוסך. אלה הדברים שמביא המדרש בפרשת השבוע לבאר את המילה מקום. כדי לבאר מה מונח כאן, הייתי רוצה ברשותכם, אין לנו את הזמן להקריא את כל נפש החיים,
כי זה דבר מאוד מאוד ארוך ומאוד מאוד עמוק. אז מי שאוהב קצת לעבוד, שיקח נפש החיים בשער ג' ויקרא את הדברים, אבל באמת צריך ראש נקי בשביל זה. צריך להתנתק מהכל ופשוט להתעמק בדבריו של נפש החיים. אנחנו ננסה לפחות קצת, מה שנקרא, להריח את הדברים של הנפש החיים, את אותם דברים ממש, רק בלי הביאור של העניין של מקום. תמצאו את אותם מילים בבעל התניא בשער הייחוד והאמונה פרק ב', את אותם מילים ממש, אפילו בלשון קצת יותר מובנת. אני אסביר את הדברים עד כמה שידינו מגעת. הוא מתחיל בדברי משנה במסכת אבות. המשנה שם מספרת של רבי יוחנן בן זכאי היו 5 תלמידים. הוא היה מונה שבחם. רבי שמעון בן נתנאל, איזה תואר יש לו? רבי שמעון בן נתנאל? אין. טוב. רבי שמעון בן נתנאל? ירחת. זה רבי שמעון בן נתנאל. רבי שמעון בן נתנאל ירחת. אמר להם רבי יוחנן בן זכאי, צאו וראו איזו היא דרך טובה שידבק בה האדם. מה אומר רבי שמעון? איזה דרך צריך להסתכל? מה הוא אומר? הרואה את הנולד. אז רק צריך להעיר אתכם, אתם יודעים הכל ברוך השם. הרואה את הנולד, זה בצרך של הדרך הטובה שידבק בה האדם. איזו היא דרך רעה שהאדם צריך להתרחק ממנה? הלווה ואינו משלם. זאת אומרת, החלק החיובי זה הרואה את הנולד, והחלק השלילי זה הלווה ואינו משלם. כמדומני שרבי חיים שמולביץ מבאר את זה ואומר דבר נפלא. הוא אומר, מי שרואה את הנולד מחזיר חובות בזמן. כי אם הוא לא מחזיר חובות בזמן, הסוף הוא שהוא לא יקבל הלוואות, אז הרואה את הנולד לווה ומשלם. ככה אומר רבי חיים שמולביץ. טוב. אומר לנו רבי שמעון, הלווה ואינו משלם, אחד הלווה מן האדם כלווה מן המקום. אז רבי שמעון, הוא מזכיר את המילה מקום בהמשך. רבי שמעון מביא משנה נוספת, הווה זהיר בקריאת שמע ובתפילה, וכשאתה מתפלל אל תעש תפילתך כבר, אלא רחמים ותחנונים לפני המקום. שוב פעם מקום. טוב, אז יש לנו פעמיים רבי שמעון עם המקום. חשבתי לומר, חשבתי, לא ראיתי את המפרשים באבות שאומרים את זה, אז לכן תיקחו את זה בערבון מוגבל. יעקב אבינו אומר, מה נורא המקום הזה? זאת אומרת, מה זה מה נורא? מידת הנורא של יעקב, נורא אלוקים ממקדשיך, נתנה את השם מקום. אז אם נאמר על רבי שמעון בנתנאל, מה נאמר עליו? שהוא היה ירחת, אז איך הוא קורא לקדוש ברוך הוא? מקום. למה? כי מה נורא המקום הזה? אם הוא יש לו נורא, יש לו יראת שמיים, אז לכן זה מתחבר בנושא הזה. טוב. פרק ג', רבי שמעון אומר, 3 שאכלו על שולחן אחד ואמרו עליו דברי תורה, כי לא אכלו משולחנו של מקום. עוד פעם מקום. טוב. אז יש לנו כמה מקום. הלאה, משנה, כל שרוח הבריות נוחה הימנו, רוח המקום נוחה הימנו. לא, הגענו כבר לקיץ, פרקי אבות כבר. אז אם ככה מצאנו המקום, מקום, מקום. רבותיי, בא רוח חיים ומסביר משנה בפרק ב', שימו לב, דובר פלא בביאור משנה. הווי מתחמם כנגד אורן של חכמים. בהמשך המשנה, ובזהיר בגחלתן שלא תיחווה, שנשיכתן נשיכת שואל, ועקיצתן עקיצת עקרב, ולחישתן לחישת שרף, וכל דבריהם כגחלי אש. מה זה גחלי אש? אומר רבי חיים מוולוז'ין, אדם לוקח גחלים, אתה לא רואה, הגחל נראה לך שקט, שוכב על הרספה, לפני 30 גמרו את המנגל, אין פה אש כבר, הגחלים למטה, הכל רגוע. אם אתה תבוא עם מניפה ותנפנף,
תראה פתאום יצא מתוך האש. בתוכו יש לך ניצוץ אחד. מה אתה צריך לעשות איתו? לנפח אותו. אתה מנפח אותו, עושה עליו רוח, הופ, הכל מתחיל לבור. הוא אומר, כשזה מתחיל לבור, אומרת לך המשנה, הווה מתחמם כנגד אורן. תתחמם רק, תעשה ככה, תתחמם. למה? כי אם אתה תיגע בזה, אתה תשרף. אומרת לך המשנה, הווה מתחמם כנגד אורן של חכמים. אבל תדע לך, שמה שאתה נוגע את דפריהם זה גחלי אש. אם אתה תכנס יפנים יותר עמוק, אתה תשרף. ולכן הווה זהיר בגחלתן שלא תשרף, שלא תחווה. כל זה, הקדמה של רבי חיים מוולוז'ין, הקדמה להסביר את המילה מקום. אומר רבי חיים מוולוז'ין, כשאתה נוגע לבאר את המילה מקום, רק תתחמם כנגד זה. תתחמם כנגד המילה מקום. תיזהר שלא תיכנס בפנים. כי אם תיכנס בפנים בביור המילה מקום, תחטוף תביעה. זה הקדמה של הנפש החיים להסביר מה פירוש המילה מקום. מה פירוש הדבר? שהקדוש ברוך הוא מקומו של עולם ואין עולמו מקומו. טוב, אנחנו לא הולכים עכשיו לקרוא את כל הנפש החיים, כי הוא ארוך מאוד, ואני אומר לכם, כדאי לקרוא אותו בפנים. אני רק אסביר אותו כשאני משלב בדברים שלי את דברי בעל התניא, כי הוא ממשיל על זה משל מאוד יפה. אני אסביר את הדברים בשילוב של שניהם ביחד. אומר רבי חיים מוולוז'ין, כשבן אדם ניקח צורף, כלשונו של בעל התניא, קיבל קילו כסף לעשות גביע. הוא לקח את הכסף, התיך אותו, ויצר את הדוגמה של הגביע. עכשיו הגביע עומד על מקומו, יש גביע. הוא עומד על השולחן. האם הגביע הזה עכשיו צריך את הצורף? לא, הוא יצר כבר את הגביע. זה עומד כאן בחנות של הצורפים בחלון. הוא עכשיו לא צריך כבר את הצורף. הגביע עומד על מקומו, יש כבר גביע. הוא לא נצרח יותר לצורף, והוא עומד בכוח עצמו. אומר בעל התניא, ואני מקריא את הלשון שלו, והנה מכאן תשובת המינים וגילוי שורש טעותם, הכופרים בהשגחה פרטית ובאותות ומופתי התורה, שטועים בדמיונם הכוזב, שמדמים מעשה השם עושה שמיים וארץ, לעושה מעשה אנוש ותחבולותיו. כי כאשר יצא לצורף כלי, שוב אין הכלי צריך לידי הצורף, עשה אותו. כי אף שידיו מסולקות ממנו, והולך לו, הכלי קיים בתבניתו וצלמו ממש, כמו שיצא מיד הצורף. כך, מדמיינים השכלים הטיפשים האלה, אומר בעל התניא, את העולם הזה. מה הם אומרים? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, יש עכשיו גביע, עכשיו הגביע לא צריך את הצורף. די, הוא ברא עולם. אומר לנו בעל התניא, הם טיפשים. למה הם טיפשים? בגלל שהעולם מוחזק בכל רגע על ידי הצורף. הקדוש ברוך הוא כל הזמן מהווה אותו, ועל זה נאמר, ואתה מחיה את כולם. הקדוש ברוך הוא מחיה את העולם בכל רגע. כדברים האלה כותב בעל הנפש החיים אותו דבר. כשכלי נמצא על שולחן, הכלי נמצא על השולחן, השולחן מחזיק אותו. אם יזיזו את הכלי, הוא נופל ברצפה. אם מזיזים עכשיו את השולחן, הכלי נופל. כשיש אדם יש לו גוף, הנשמה יוצאת, הגוף שוכב על הרצפה. אומר הספר נפש החיים, הקדוש ברוך הוא זה שמהווה את המקום, את העולם הזה בכל רגע. זה פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא מקומו של עולם. הוא מהווה את העולם בכל רגע, זה נקרא מקומו של עולם. ואין העולם מקומו. אלה הדברים בקצרה על קצה המזלג, הדברים הנפלאים של ספר נפש החיים,
לבאר את העניין של מקומו של עולם. עם אלה הדברים, רבותיי, אני רוצה לסגור את הקצוות. הזכרנו מקודם ששמו של הקדוש ברוך הוא נקרא מקום. למה קוראים לו מקום? למה הוא נקרא מקום? כי מקום זה הכפלה של שם הוויה. י' ב-י', ה' ב-ה', ו' ב-ו', ה' ב-ה'. 186, גימטריה מקום. במסכת שבת, דף קוף ד', דנה הגמרא לגבי אותיות, מה המשמעות של א', מה המשמעות של ב', מה המשמעות של ג', מה זה ג' ד' ביחד, למה הרגל של הג' הולכת קדימה, מכירים את הגמרא הזאת. ושם הגמרא מסבירה משמעות של כל אות ואות. מגיעה הגמרא לאות קוף, שואלת הגמרא, מה זה קוף? אומרת הגמרא, קוף זה מה? קוף. קוף מה זה? קדוש. אומרת הגמרא, קוף זה קדוש. שואל המהרשו, למה קוף זה קדוש? נכון, זה מאוד יפה לומר קוף זה קדוש. ריש זה רשע. קוף קדוש, למה קוף זה קדוש? אומר המהרשע, תראה איך כותבים את האוף קוף. איך כותבים קוף במילואו? קוף וו בפי. כמה זה קוף וו בפי בגימטריה? 186. 186, מה זה בגימטריה? מקום. אומר המהרשו, אתה יודע למה קוראים לקדוש ברוך הוא קוף קדוש? כי קוף בגימטריה 186 ומקום 186, אז הקדוש ברוך הוא קוראים לו מקום, ולכן מקום זה קדוש. דברי מהרשו במסכת שבת. אם ככה בסייעתא דשמיא, רבותיי, יעקב אבינו הוא האבא היחיד מהאבות הקדושים שקיבל את התואר של קדוש. איפה הוא קיבל את התואר הזה? אנחנו אומרים את זה בברכת המזון למי שאוכל לחם, בברכת הטוב והמטיב. מה אנחנו אומרים? קדושנו קדוש יעקב. מאיפה זה קדוש יעקב? למה לא קדוש אברהם? למה לא קדוש יצחק? אומרים לנו רבותינו, כי הנביא ישעיהו בפרק כ"ד מכתיר את יעקב אבינו בתואר הזה, והקדישו את קדוש יעקב ואת אלוקי ישראל יעריצו. אז שמו של יעקב אבינו נקרא בשם קדוש. אומר הספר רבינו בחיי פרשת ויחי, אף אחד מהאבות הקדושים לא הגיע למעלת יעקב, שיעקב אבינו נתקדש בשלוש קדושות, בקדושת אברהם שנתקדש במילה קודם שיוליד את יצחק, ובקדושת יצחק שנתקדש בעקידה על גבי המזבח להיות תורה תמימה, ובקדושת עצמו שהוא השלמה על המרכבה, ולא היה בזרו שום פסול. ומטעם זה נראה לומר שנקרא הקדוש ברוך הוא על שמו קדוש יעקב, ולא מצאנו קדוש אברהם וקדוש יצחק. יעקב אבינו נקרא בשם קדוש. אם ככה רבותיי, בוא נחזור לפסוק השני בפרשה. ויפגע במקום, מי זה נקרא בשם מקום? ויפגע במקום, מי זה? ויפגע במקום, אומר רבנו בחיי, מי זה ויפגע במקום? זה הקדוש ברוך הוא שנקרא בשם מקום. השלב הבא, ויקח מאבני המקום, בית המקדש השם שלו, מקום. כי אבות הקדושים קראו 9 פעמים לבית המקדש בשם מקום. אז ויפגע במקום, מי זה? הקדוש ברוך הוא. ויקח מאבני המקום, מי זה? בית המקדש. מה השלב האחרון? וישכב במקום ההוא. מי זה המקום האחרון? יעקב אבינו. שלושה פסוקים, פסוק אחד, שלוש פעמים מקום. אומר לנו צרור המור, בית ראשון, בית שני, בית שלישי. עכשיו יש לנו פשט חדש. ויפגע במקום זה הקדוש ברוך הוא. ויקח מאבני המקום זה בית המקדש. ויעקב אבינו הוא וישכב במקום. יעקב אבינו הוא גם כן קדוש. כי קדוש, הקוף של קדוש זה 186. ומככה המקום הוא יעקב אבינו. מאיפה לקחנו את זה? שיעקב אבינו נקרא בשם מקום.
אז א' כל, יש לנו כאן בפסוק אחד שלוש קדושות. הקדוש ברוך הוא שנקרא קדוש, בית המקדש שנקרא קדוש, ויעקב שנקרא קדוש. עם אלה הדברים נחזור לרבינו האבן עזרא. אומר האבן עזרא, אל תחשוב שהפסוק במגילת אסתר, רווח והצלה יעמוד ליהודי ממקום אחר, למי הכוונה? לקדוש ברוך הוא. כי לא יכול להיות מקום אחר הקדוש ברוך הוא. אז מי זה מקום אחר? אם אמרנו מקום קוראים לבית המקדש, ומקום קוראים לקדוש ברוך הוא, ומקום קוראים ליעקב אבינו, אומר רבנו, אומר המהר"ל, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. אומר מרדכי לאסתר, תשמעי, יש לך את הזכות להיות זאת שתציל את עם ישראל מהגזרה של המן. למה? כי חז"ל אומרים שאין עשיו נופל אלא ביד צאצאיה של רחל. מי זה צאצאיה של רחל? מי זה? יוסף ובנימין. את שייכת למי? לבנימין. אם את אחרש תחרישי בעת הזאת, אני לא מודאג. יבוא המקום, לא המקום של הקדוש ברוך הוא. כי לקדוש ברוך הוא לא קוראים מקום אחר. למי קוראים מקום אחר? יעקב אבינו. יבוא יעקב אבינו ויגאל את עם ישראל. שואל המהר"ל, ומפני מה נקרא יעקב בשם מקום? אומר המהר"ל, אם תיקח את השם יעקב, כמה הוא בגימטריה? 182. תוסיף לזה ארבע אותיות של יעקב אבינו, קיבלת 186. ולכן נקרא גם שמו של יעקב אבינו בשם מקום. אומר מרדכי לאסתר, אם תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים מיעקב אבינו, הוא ידאג לזה. למה יעקב אבינו? התשובה פשוטה. משום שבעזרת השם בשבת הבאה נקרא פרשת וישלח. יעקב אבינו נערך למפגש של עשיו. נערך למפגש, שולח לו מלאכים. מה אתה שולח לו דורונות? מה אתה מפחד ממנו? על מה אתה מדבר איתו בכלל? הקדוש ברוך הוא אומר לו, והשיבותיך אל הארץ הזאת, אין לך מה לדאוג, מה אתה מפחד? אומר בעל הטורים, אומרים המפרשים, כל הדורונות ששלח יעקב אבינו לעשיו, הכל לא עוסק במפגש של יעקב עם עשיו עכשיו, הכל עוסק במה שעתיד להיות עם מלכות אדום לאורך השנים. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. אומר בעל הטורים, הצילני נא מיד ראשי תיבות המן. מה הוא מבקש? תציל אותי מהמן, זה הוא מבקש. פן יבוא והיכני הם על בנים. הם על בנים, מי רצה להכות הם על בנים? אומר בעל הטורים, המן, להשמיד, להרוג ולאבד טף ונשים ביום אחד. פן יבוא והיכני הם על בנים, מי זה המן? אומר אם ככה מרדכי לאסתר, אם אחרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. מי זה המקום אחר? המקום אחר זה יעקב אבינו. יש כאן בפסוק אחד שלוש מקום. יש לנו מקום אחד, זה הקדוש ברוך הוא, ויפגע במקום שנקרא שמו של הקדוש ברוך הוא בשם מקום. למה? גימטריה 186, הכפלה של שם הוויה. הוא נקרא קדוש. יש לנו בית המקדש שנקרא קדוש, הוא נקרא 9 פעמים מקום, ויש לנו יעקב אבינו שנקרא מקום. אם ככה נחזור בסייעתא דשמיא לשיבולי הלקט. אומר השיבולי הלקט, וכשאמר יעקב אבינו, מה הוא אמר? מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים. פתחו מלאכי השרת ואמרו, ברוך אתה השם, הכל הקדוש. שאלנו, מה שייך הכל הקדוש? מה שייך לכאן? התשובה פשוטה מאוד. הכל הקדוש, קדוש, מה זה? קדוש, אומר לנו המהר"ש, קוף של קדוש, זה מקום. אמרו ברגע שאמר, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוקים וזה שער השמיים, פתחו מלאכי השרת ואמרו, ברוך אתה השם הכל הקדוש. יוצא שבעל הבית של בית המקדש מי הוא? הבעל הבית של בית המקדש אומר לנו צרור המור, הוא יעקב אבינו, הוא הבעל הבית של בית המקדש. על הבית המקדש של יעקב נאמר, גדול יהיה הבית האחרון מן הראשון.
כולנו תקווה שהימים האלה שעוברים על עם ישראל, צרות שונות ומשונות בשבועות האחרונים, רק בשבת שעברה, בעת כולנו התכוננו לקבלת שבת, נרצחו אב ובנו בשבת חתן. יש לנו מושג איזה צער של מוות של בני אדם, איזה צער של אובדן של ראש משפחה ואח, כשמשפחה שלמה נהרסת ערב חתונה, אדם יכול לתאר לעצמו מה פירוש הדבר נהפך לאבל מחולנו. אדם יכול לתאר לעצמו, יהודים שעומדים בתפילת מנחה, מתפללים בתפילת מנחה, לא נענה אליהו אלא בתפילת המנחה. באים אותם תאבי דם, אותם צמאי דם, לוקחים סכינים על חוטו של עשיו, שרשו של ישמעאל, פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, פרא אדם אמיתי. מה הם מסוגלים לעולל? אין להם שום רמש של חמלה. מה מבקש מאיתנו הקדוש ברוך הוא? ישמעאל, שנתפלל אליו, שנבקש ממנו, שיאמר הקדוש ברוך הוא די לכל צרותינו, שהקדוש ברוך הוא ישמע לכל תפילותינו, ונזכה כולנו לביאת ביסמי קדוש במהרה בימינו, אמן ואמן.